כשנסענו העירה לבקר את עוד אפרים, ראינו המון חנויות של נעליים. וחשבתי, אם פתאום יחליטו הנעליים לצאת מהזכוכית ולחפש להן רגליים, יהיה פה שמח. כשנסענו העירה לבקר את עוד אפרים, ראינו חנויות צעצועים בגבעתיים. שאלו אותי, מה אתה רוצה? אמרתי, אופניים. אמרו לי, בסדר, בשנה הבאה. כשנסענו העירה לבקר את עוד אפרים, עברנו על ידי שמחורים בגרביים. היו לו פנים עצובות, הוא נשען על מקל. אמא אמרה לי לא להסתכל, אבל הסתכלתי. כשנסענו העירה לבקר את עוד אפרים, זה היה בחורף, לפני שנתיים. מאז גדלתי, כבר יש לי אופניים. כמעט שכחתי שפעם הייתי בן שלוש, רק האיש העני עם החורים בגרביים לא יוצא לי מהראש.